שבת שלום. השבת נקרא פרשת שופטים. הפרשה מצווה כל אדם ואדם, לא רק לשופט, לכל אדם ואדם, צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ. חכמינו עומדים על כפל המילים, צדק צדק תרדוף. למה התורה לא אומרה צדק תרדוף? אלא ההסבר הוא כך, גם כשאתה צודק, וגם כשאתה רוצה להשיג את אותו צדק שאתה רוצה להשיג, אתה צריך להשיג אותו בדרך היושר ובצדק. לא בגלל שאתה צודק, מותר לך להשתמש בכל הכלים, בכל הדרכים ובכל האמצעים. את הצדק תציג בדרך של צדק. צדק, צדק, תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ. כלומר, ירושת הארץ תלויה באותה צדקות וצדק. שבת שלום.